ובטוחים שפרסי הנובל שמקבלים יהודים קשורים ללימודי הגמרא. כך לפחות אפשר להסיק ממספר לומדי הגמרא שם. ומהעניין שישראל מעוררת, כתבנו אבישי בן חיים נלווה לצוות טלוויזיה מדרום קוריאה שבא לבקר כאן. ניסיונות לפצח את סוד הגניום היהודי. צוות טלוויזיה שהגיע במיוחד מדרום קוריאה, הישיבה היוקרתית פונוביץ', בני ברק. This is the reason why we came to see the real Talmud. Jewish is known for Nobel Prize. You guys have more than 200 people won the Nobel Prize. This is the reason why Korean people are so curious about how Jewish people study. Why Jewish people are so smart. בקוריאה, כך עולה מדבריהם, הגיעו למסקנה שהמוח היהודי הוא תוצאה של דורות על דורות של לימוד תלמוד, והם רוצים גם. We don't have any good place, any good school for Talmud in Korea. תלמוד מתורגם לקוריאנית הפך ללהיט. רבים לומדים וחולמים לפענח את הטכניקה ולחדד את מוחם. אבל אם אני רואה שהמצב בין שניהם הוא לעולם אסור, אז אתה רואה שבכל העולם זה אסור, אז מין, אתה רואה שזה לא דבר שהוא ספציפית עליו. מצוות דיבום נאמרה באישה שהיא רכורה קרובה. מה, לכן הם לא כתבויים להם? Sometimes turn into big fight, no? אלה חלי לימוד התלמוד בישיבות, הם מתייחסים בחרדת קודש. Thank you so much. Thank you very much giving us to opportunity to come to yeshiva. דברים שאומרים מהלב, אז בכל צבא מבינים. Teach us to how to understand Jewish way of study. התענוג שלך בלימוד הגמרא הוא תענוג דתי או תענוג אינטלקטואלי? בישיבה דווקא ניסו להסביר כי יש משהו אפילו יותר חשוב מן ההישג האינטלקטואלי. זה ברור שזה מחדד את המוח מאוד, אבל לא זו המטרה העיקרית. תורת ישראל, כל העבודה היא לשנות את עצמך. יותר ממה שהתורה מלמדת דרכי החשיבה, מפתחת את איכויות המחשבה ומלמדת אותנו את הלוגיקה. יותר מזה היא מעדנת את הנפש. עכשיו תשמעו קטע. פרדוקסלי, בעוד שפה בישראל מגנים את בחורי הישיבות על חוסר הסיכוי שמי מהם יביא לנו הישג מדעי כלשהו, שם בקוריאה משוכנעים שרק בזכות לימוד הגמרא הוצב אותו מוח יהודי שמביא לנו כל כך הרבה פרסי נובל. You have to go back and look at their tradition, where this all the these studies came from. There must be the root. We have to find the root in order to understand their way of living. This is the reason why we want to come to yeshiva. Maybe really you have seen the things that we didn't.